כאן, של אייל דווינסון? כן. אתה היחיד? יחיד ומיוחד. בסיור בעיר העתיקה היה לי אישי... התקופה נסגרה מהר מדי. כן, אז בסיור שם... עזוב, אף אחד לא בא, ירד גשם ו... לא, באו, אבל היה גשם זלפות, כולם יכלו להיכנס. אבל שם, בגלל האנשים, עמית הציע שנהיה, זה מתכתב עם הסיור פה, אז אמרתי בשמחה. אז קודם כל, ברוכים הבאים, תקופה קשה, מאתגרת קצת. אני לא מזמן השתחררתי מהמילואים ואמרתי... כל זמן פנוי שיש לי, אני אנסה לעשות כמה שיותר, אז אני אנסה לגרום לטוב, זה לא יהיה יותר מדי שיעור היסטורי, אני אנסה קצת להצחיק כמה שאפשר בתקופות אלה. אז ברוכים הבאים לסיור גיבורות על הפלמ"ח. כולם פה מירושלים? עבור מירושלים? לא. לא, אז אני אתן, יש פה מתל אביב, חבר'ה? ירושלמים קר להם, נו, מה לעשות? כן, באמת, ירושלמים באמת עם... עצלן. לא, חלילה, אבל... הם הכי... הם יודעים לא לצאת בערב מהבית, הם לא... חמים. אז קצת רקע לאיפה שאנחנו נמצאים. תמיד שואל את התל אביבים פה, איפה נמצאת אוניברסיטת תל אביב? באיזה שכונה? רמת אביב. רמת אביב, מי אמר קודם? את? מי אמר לכם קודם? אנחנו אותו דבר, בסדר. אז אתם טועות? השם של השכונה זה שייח' מוניס. אז תמיד אני... תמיד אומר זה שיא הצביעות, תמיד יושבים שם במגדל השן, אוניברסיטת תל אביב, ותמיד אומרים, ירושלים, עיר לא סובלנית, עיר לא פלורליסטית, חרדים, ערבים, בסופו של דבר כיבוש והכל, ובסוף... אף אחד לא, כל הטלוויזיה שיושבים שם יושבים על כפר פלסטיני, על שייח' מוניס, הם לא קוראים לזה ככה. ופה אנחנו נמצאים מצד שמאל שלי, שכונת תלביה, שהשם הרשמי שלה זה קוממיות, ופה מצד ימין שכונת קטמון הישנה, שפה את השלט שהוריד אותו של גונן. אם הייתי אומר, היום עברתי את הסיור הזה, היו 150 אנשים. אמרתי, זה אם היו ב-150 אנשים, הייתי אומר הסיור בין קוממיות לגונן, הייתי לבד כמו בקיץ של אביה. אז ירושלים דווקא נותנת כבוד לשמות הערבים, להיסטוריה. והסיור היום בעצם זה סיור שאני יזמתי לפני מספר שנים, פשוט על גיבורות לכורך הרחוב. אמרתי, אני מארגן סיור, התחיל ללכת, שבת אחת, מקסימום נהיה לבד, אני מהם משוגעים האלה שמדברים לעצמם והולכים, איכשהו אנשים הצטרפו, זה נהיה סיור פופולרי. כמובן שהעירייה תמיד טובה, משהו מצליח לתפוס על זה טרם, אבל הצלחנו לקבל תקציב, לכל אורך הרחוב יש שלטים שאני כתבתי, ויצירות אמנות שבאמת נעשו על ידי אנשים מוכשרים, לא אני, כי אני לא יודע לצייר קו ישר בסרגל. אז בחרתי להתחיל דווקא פה במזון האסלאם, קודם כל זה רחוב הפלמ"ח 2, שבעצם אנחנו בעצם נעלה במספרים ברחוב הפלמ"ח וגם נעלה ברוחניות של הגיבורות שהיו פה, שהיו חלק מהאווירה פה, או חלק בשמות, חלק במקומות שכבר לא קיימים, חלק בקהילות קהילתיות. אנחנו נעלה במעלה הרחוב. בחרתי פה גם בגלל שזה מקום נורא מרכזי, כולם מכירים את מוזיאון יהדות לאמנות האסלאם. עכשיו, מי שיסדה את המוזיאון הזה, אני רק אגיד כמה מילים על המוזיאון. דרך אגב, המוזיאון עכשיו בגלל המצב, אז יש חסר כוח אדם, הוא פתוח בשישי ושבת בחינם, הוא שומר שבת, מי שבירושלים בו יכול להגיע רגלית ולהיכנס. בחנוכה הם גם הרחיבו את השעות בחנוכה, תיכנסו באתר, יש פה באמת יצירות מופלאות, אוסף השעונים הגדול ששמעתם עליו, בעיקר הסיפור. הסיפור שהוא נגנב, וחזר. הסיפור שהוא נגנב, ומי שגנב אותו, נעמן דילר, בעצם לא הרוויח שמיטה, כי הוא גנב את כל השעונים, מבצע מדהים, מתוחכם, אבל הוא לא יכול למכור את זה, כי כולם היו תופסים אותו. בסוף זה התגלה שהבת שלו, היורשת, ניסה למכור את זה, וככה זה הגיע, וכמעט כולם חזרו. המזון הזה בתקופת הקורונה היה קצת בכותרות, כי פרסם בעיתון הארץ באיזה רעיון, ש...
ש-268 פריטים מהמוזיאון היו אמורים לעבור למחירה בלונדון, מחירה פומבית, ואז רובי ריבלין הזה היה הנשיא, וחילי טרופר הקימו קול צעקה, איך זה יכול להיות, שמוכרים פריטים, לעצור את זה. בסופו של דבר, אני קצת בגישה שונה, אני אומר מה הטעם באומנות, אם אף אחד לא רואה אותה. מה שחשוב זה האנשים שרואים את האומנות, ולא החפצה אומנות שבאיזה מחסן, וגם המקום הזה הוא עמותה, הוא לא באמת... כל דבר, איכשהו הגיעו לאיזה סדר, שדווקא הקטרים פיצו על המחירה פומבית, השאילו איזה קד, ואיכשהו הכל הסתדר, אבל זה היה... כסף הקטרי התפותר הכל. ומי שהסדה את המוזיאון הזאת... מה הקשור, אבל הקורונה? זה פשוט היה בתקופת הקורונה, כל הסיפור הזה, המחירה הפומבית שהייתה... אז מכרו בסוף. הם לא מכרו, בסוף זה נשאר, הקטרים פיצו אותם, והם השאילו לתערוכה בפריז, קד פה, שהיה נורא חשוב להם. אז... ורה ברייס סלומונס נולדה ב-1888, ובעצם בעיניי זה נורא מקסים שדווקא מי שהזדה, בדרך כלל אנחנו רגילים שגברים בונים ארמונות לפילגה שלהם, לאישה שלהם, לנשים שלהם, ודווקא פה אישה בנתה את המוזיאון הזה, הזדה אותו למרצה שלה לאומנות האסלאם, שהייתה נורא, היא הריצה אותו, חלק אומרים שהייתה מאוהבת בו, וזה נורא מרענן שהיא יכלה לקרוא לה שם אבא שלה, דויד סלומון, שהרבה חושבים שזה הראש עיר היהודי הראשון של לונדון, בעצם זה דוד שלו, ופשוט יש להם אותו שם, אז זה נורא מבלבל, היא יכלה לקרוא לזה על שמה, אבל בעצם היא החליטה שהיא קוראת את זה לזכר המרצה שלה, האהוב שלה, והיא באמת הייתה פילנטרופית יהודית מפחת אצולה, מאוד אדיבה, היא תרמה ללא הבדל של דת, גזע ומין, ליהודים וערבים כאחד, הייתה פילנטרופית מאוד ידועה, הקימה בתי אבות, מעונות, וגם הסדה את המוזיאון הזה בשנת 1974. גם יש פה שלט שכתבתי, וגם יש פה, אם תראו למעלה, יש... כאן שנעשה לה מעץ. בעצם הפרויקט הזה אבל השם הרשמי זה לאון אריה מאיר. בעצם מה שמיוחד בפרויקט הזה בעצם נוצר בסוכות לפני שנתיים, בעצם קם כל ה... בסוכות אחד, פשוט יצא פרויקט הדרך, ופתאום בבת אחת קמו להם כל היצירות אומנות וכל השלטים, רובם נשארו עד היום, השלטים לפחות נשארו כולם, ואני לא יכול להכריח את זה, אין לי ספק שאם לא... שאם זה לא הייתה ורה ברייס סלומון שמקימה את זה, ולא אישה הקימה את המוזיאון, נגיד האחים עופר היו קוראים למוזיאון, היה קוראים למוזיאון מוזיאון האחים עופר, והיה תמונה גדולה שלהם. ודווקא פה, שוב, הצניעות שלה, אפילו אנשים לא ידעו שהיא זאת שיסדה את המוזיאון, ואני חושב שזה סוג של תיקון היסטורי, לתת לאנשים פה ברחוב, בכלל אנשים, את הקרדיט שמגיע להם, והדיוקן הזה שמאחוריי, עד אז לא חשבו לעשות אותו. אז אנחנו נתחיל להתקדם לעבר רחוב הפלמח. אני רק אגיד שלסיור גורים קראתי גיבורות, תח סוגריים על, סגור סוגריים, הפלמח, כי זה בעצם תלת משמעות. זה גם גיבורות על, שלא צריך לתת את הקולנוע, לראות את גל גדות, ויש לנו אותם פה בשפע, במיוחד בימים אלה. זה גם על הפלמח, כי זה פיזית, כל הסיור הזה אי אפשר ללכת בו לאיבוד, כולו על רחוב הפלמח, וגיבורות הפלמח, חלק מהגיבורות הן גם גיבורות הפלמח. אין להם רחובות שחוצים את הפלמח? יש קצת, בסדר, לא נהיה קטנים, אבל יש. לא, בסדר. אין לכולם רחובות? מה? שלוש גיבורות את הזה. יש כמה גיבורות. הרחובות חוצים את הפלמח או כן, לא? כן. כן? כן. אז זה בסדר. זה בסדר, זה הכל קשור, לא...
רב, כי אם תעשה את זה, כל תיבת פנדורה תצא אליך, לא תצא מזה. במיוחד שאנחנו מכירים, אנחנו, זה, אז עדיף שלא. לעומת זאת, הכבוד הכי גדול שיכול באמת לקרות לאנשים, שיבנו בית קפה על שמם, שיצרו להם בית קפה. אתם עובדים ליד מקום היסטורי, או עכשיו אתם לא רואים אותו כי הוא כבר לא קיים, אבל פה היה קפה, מתחילים לזהות? נתיבה בן יהודה, קפה נתיבה. קפה נתיבה היה פה. בעצם קפה, בואו נדע את האמת. היה פה את המקולת של סמי, היא הייתה באה, גרה בקומה הרביעית שם בבניין הסמוך, והיא הייתה באה ומבקשת קפה. ואז אמרו לה, טוב, כבר אם נותנים לך קפה, יאללה, בואי נקנה מכונת קפה, לא... כבר השקיעו בה במכונה. עשו מכונת קפה, טוב, מה היית? היא הייתה כבר פה ובקשת קפה מהמקולת לשתות. כן. היא גרה בקומה הרביעית ובאה, אני עוד ארחיב עליה, והייתה שותה קפה. ואז אמרו, טוב, מה, לא, אל תשתי בעמידה. עשו לה כיסא. עם כיסא, אז כבר שולחן. ואז היה הסדר שלה, שהיא יושבת, לא משלמת על הקפה, קפה בחינם, אבל היא מביאה לקוחות. היא דואגת, מביאה להם לקוחות, עושה שמח פה. זה היה הסכם. פעם אחת, שפעמים ספרו הבעלים, כשהיה עומס ולא היה זמן, אז התעכבו עם הקפה שלה. ואז היא הייתה צורחת עליהם ואומרת, מה קרה? רק בגלל שלא משלמת לכם לקפה, אתם לוקחים את הזמן? אז זאת הייתה נתיבה. קודם כל, כולם מכירים את נתיבה בן יהודה? אז היא הייתה לוחמת פלמ"ח, נקראת השדה הצהובה. גל אלון נדמיק את הכינוי הזה שהיא שנה אותו. השדה הצהובה, כי הייתה ג'ינג'ית וחמת מזג. היא כן, הפעילה את הדוידקה בצפת היחידה. הייתה קצינת חבלה. מאחת מהריהוטות של דור התש"ח. אפשר לקדם את הסיפור שלה בגיל... גיל 52, הרופא אמר לה, תקשיבי נתיבה, יש לך שנה לחיות. מצאו לה גידול בראש, יש לך שנה לחיות. זה היה הסיפור. עד אז היא עבדה בדוברות של משרד העבודה, עובדת מדינה טיפוסית. אמרה, מה, אני אבזבז את השנה האחרונה שלי, משרד ממשלתי אפור. פרשה מזה, אמרה, נכתוב את הזיכרונות שלי ממלחמת העצמאות. ככה ישבה וכתבה את הזיכרונות שלה. בסוף, כל התחזיות של הגידול בראש התבררו כלא נכונות. היא חייתה מגיל עד עוד 30 שנה אחרי זה, נפטרה בגיל 82. והרופא, דרך אגב, מת אחרי חודש. אז תבינו כמה נתיבה הייתה שלוחה, ובעצם היא כבר לא חזרה לאחור. היא פשוט עשתה דברים שהיא אוהבת, היא כתבה כל מיני ספרים של סלנג, תמיד אנשים שאלו אותי פה, רגע, נתיבה בן יהודה, היא הבת שלי, אליעזר בן יהודה? אז אין שום קשר. היא הבת של ברוך בן יהודה, שהיה מנהל בגימנסיה הרצליה, הוא היה נורא חמור סבר והיה קפדן ונוקשה, וכל המילון סלנג שהיא כתבה זה היה המרד שלה, כאילו היא מרדה בו והייתה נורא דמות סגנונית וצבעונית, והיא בעצם... היא גדלה בתל אביב. כן, היא גדלה בתל אביב, ואז שהיא פה הייתה בירושלים, לא נעים להגיד, היא שנאה את ירושלים. היא אמרה, ירושלים זה לא תל אביב, כל הבוהמה בתל אביב. היא שנאה את ירושלים, אבל היא אהבה את הרחוב הזה, אהבה את רחוב הפלמ"ח, ואת המכולת פה עם הקפה, הייתה כבר קבוע פה, והיה לה גם, היה לה תוכנית לילה של רק דברים טובים. היום זה לא היה עובד, אין רייטינג לדברים כאלה. היא הייתה גם עושה סטנדאפ, אנחנו באוויר, מה? מתי יבוא בעצם תל אביב? לא, לא, היא גרה פה בירושלים, היא פשוט תמיד אהבה את תל אביב והיא הייתה פה ממש עד חודשיה כמעט אחרונים והיא הייתה נורא דמות שפשוט אמרה כל דבר שעלה לה, היא לא סתמה את הפה. היא הייתה עושה סטנדאפ, היה לה איזה מופע סטנדאפ שהיא עשתה, זה היה ב-96 יצאה עם מופע סטנדאפ, אמרו לה, טוב, יש בחירות 96, אקטואליה, ואז היא צחקה על הסלוגן, זוכרים את הסלוגן של הליכוד? נתניהו נקודה, עושים שלום בטוח. כן. ואז היא אמרה, מה זה עושים שלום בטוח? מי עושה? נתניהו עם מי? עם פרס? נתניהו וערפאת עושים שלום פתוח? היא הייתה דמות נורא מיוחדת. היא
בגבי גזית, היא פעם התראינה, ואמרה שהיא מתקלחת פעם בחודש. ואז כל המדינה רעשה. מי אז היה שר הבריאות באותה תקופה? אהוד אולמרט. אהוד אולמרט תפס איזה טרמפ, אמר, נראה לי שהגברת נתיבה צריכה לשנות את הרגלי ההיגיינה שלה מתקופת הפלמ"ח. כמובן שנתיבה לא נשארה חייבת, ואמרה, אני מבטיחה לכם שאני הרבה יותר נקיית כפיים מאולמרט. איפה אולמרט ואיפה... עמית הרשה לי להגיד גסויות קצת, אז בגלל שנתיבה הייתה דמות, היא הייתה... עלה איזו אמרה שהיא אמרה, אני שכבתי עם חצי מהפלמ"ח, ואם לא הייתי כזאת מכוערת, הייתי שוכבת גם מהחצי השני. והיא גם הייתה, בעיניי הייתה דמות סופר פמיניסטית ופעילה, היא שנאה את הפמיניסטיות. היא אמרה, אני לא מבינה מה זה פמיניזם. כשאני לא קיבלתי את העלה שרציתי, באתי לבוס שלי, אמרתי לו, מה קרה, העברי רביעה, אנשים שהיא כבר לא מצחים ביניך, והיא קיבלה את העלה. היא באמת לא סתמה את הפה, גם פה עם הקפה שזה ישבה פה, כל פעם שהיה רכב צופר, הייתה צועקת, אני 40 שנה יש לי רכב, מעולם לא צפרתי. היא הייתה דמות מיוחדת. ישירה וישרה. בדיוק, ו... המקטי אתן דברים ב-48 בקרבות. מה? לדמות שלה גם כלוחמת. גם לוחמת, היא הייתה... היא הייתה לא פריירית, היא הייתה לא פריירית, הייתה לוחמת מהוללת, ו... הייתה קצינת חבלה. הייתה קצינת חבלה, נכון. הייתה מקצוענית, היא לא... הייתה מקצוענית, והיא הייתה המפעילה של הדוד כיחידה שהייתה אז בארץ, בצפת. אז היא לחמה בצפת בעצם, לוחמת העצמאות? כן, והייתה בכל... גם, נדדו, פנחים נדדו בכל מקום. בכל אופן, כשהגיעה לפה, היא באמת, זה היה המסורת שלה, הבית קפה הזה, המקום הזה, זה היה חלק ממנה. כבר בחודשים האחרונים, לפני שהיא כבר לא הייתה במטבה, לקחו אותה לבית חולים, ואז רצו להעביר אותה לבית אבות בקיבוץ מענית. היא יצרה עם האמבולנס פה, בשביל לשתות את הקפה האחרון פה עם, עם החבר'ה שפתחו לו את זה, זה היה עד היום, יש את השלטים, היה פה את השלט של הקפה נתיבה, זה היה ממש ב-2011, היא נקברה בכליל, הבת היחידה שלה גרה שם, שדרך אגב, הנכד שלה זה אדם ורטה, המורה, עם הפרשה של הספיר סבן, אז זה הוא, ו... מה? היא הייתה, כן, היא הייתה נשואה, ואז הנשואים לא הצליחו, וזהו, ומאז היא הייתה, כן, ילדה אחת עמל, ו... עמל, כן, ובכליל היא... והיא הייתה נורא, דמות נורא סוערת, הם מספרים שהיא הייתה אחר, הייתה משתכרת ומתפרעת, ותמיד רבין היה מסדר להוציא אותה מהזה, זאת נתיבה, תשחררו אותה. היא עשתה מה שבראש שלה, ואז כאילו אחרי זה היא כבר נמאס לה מזה, כבר עשתה את הכל, ואז היא כבר ניתה דמות רגועה, שותה קפה, עושה תוכניות. זאת נתיבה בן יהודה. יש ציור קיר יפהפה על העמוד חשמל, של, שנעשה לזכרה, ושלט גם שנכתב עליה. ושוב, בעיניי אין כבוד יותר גדול מזה, שיוצרים בית קפה על שמך, וזאת נתיבה. למרות שזה לא קשור ל... יש דרך אגב, יש אתר עם כל השלטים שתוכלו לראות. למרות שזה לא קשור לסיור, ואני מנסה, יכול להיות קטמון, זה כאילו כל כך הרבה היסטוריה והכל, אני אנסה להתעלם מכל ההיסטוריה ולדבר ולהתמקד בגיבורות, אבל בכל זאת אי אפשר להגיד, פה רצחו את ברנדוט, פולקה ברנדוט, זה היה ממש פה על הפינה של הפלמ"ח והגדוד העברי, פולקה ברנדוט היה השגריר השוודי מטעם האום, בא להשכין, הייתה תוכנית החלוקה, הוא עשה תוכנית חלוקה הרבה יותר גרועה, ירושלים של הערבים, עשה באמת, כאילו ממש, תוכנית דווקא אותנו, יש ממש קרוזים של הלכי שאומרים ברנדוט הסתלק, מה שימו עליו, הוא לא הבין את הרמזים, ואז זה היה בספטמבר 1948, הוא בא מירמון הנציב לאימקה, ושלושה ג'יפים יצאו פה מהחנייה, עצרו אותו, ומישהו בא עם תת מקלע,
התנקש בו, זה היה סוד, אף אחד לא ידע, למרות שכולם ידעו שזה היה יהושע כהן, אף אחד לא אמר שלא יודעים, בסוף הוא נהיה חבר מאוד טוב של בן גוריון, המאבטח שלו, וככה כולם יודעים, והקים את שדה בוקר, וככה כולם ידעו שזה בעצם יהושע כהן. הקטע הפיקנטי, שהשוודים נורא כעסו עלינו, ועד היום ממשלת ישראל, לא הוציאה מכתב התנצלות רשמית, למרות שהם רצחו להם. שימו, תמיד הייתי אומר, באירוויזיון, אף השוודיה לא תלנו תוזפה, כאילו תמיד הם נותנים אותנו, ותמיד אני הרגשתי קצת לא נעים מהתקרית, אז בכל זאת, כאילו התנקשנו בזה, ואז שמעתי את גרטה, הילדה השוודית המעצבנת הזאת, ואז אני אומר שיקפצו לנו. זאת עם איכות הסביבה ו... אז נכון, בגלל זה אמרתי, טוב, לא נתנצל, שיקפצו לנו. אז... אנחנו נעבור לתחנה הבאה. ואז כן, היא כבר לא בעלת השליטה בפועלים פשוט. ואז גם פועלים לא פה. סתם נתתי אנקדוטה שגם בנק הפועלים היה פה ובעלות שרי אריסון, אז זה גם יפה שמכל הבנקים בחרו פה את בנק הפועלים. הבנקת נשאר. הבנקת נשאר, אבל עכשיו יש פה, סגרו את הבנק ואז היה סקר בקבוצה, מה לעשות פה, בית קפה, מסעדה וזה, בסוף. עוד סופר, שיש פה סופר שני מטר מפה, אבל זהו, כן, קוראים מה סופר זולו בגדול, הוא לא זול, הוא לא גדול. פה נפנה ימינה, ואז ישר שמאלה. אז אחד המקומות בעיניי המרגשים, עד לא מזמן, עד הפרויקט הזה, הייתה פה גינה מוזנחת, אפילו לא גינה, מלאת זבל, אף אחד לא ידע אפילו איך קוראים לה. תם שאלה, מי מכיר פה את חנה סנש? שמע עליה? כולם? מי יכול לספר את הסיפור על חביבה רייק, מלבד סבא עמית? זהו. כן, אז חביבה רייק, אין... איכשהו ההיסטוריה... ההיסטוריה קצת, לדעתי, לא פרגנה לה את הכבוד הראוי לה באמת. ואני זוכר ש... אני שאף אחד לא זוכר אותם בכלל. כן. פשוט הם לא מתו. נכון, היא חלק מצכני היישוב. אני אספר איך כאילו חשבתי עליה. מישהו היה פה בסלובקיה, מדינה יפהפייה, יש שם טרקים מדהימים, ממליץ בחום. אתם נוסעים לצפון בדרך לכל הטרקים, תעצרו ב... יש עיירה קסומה שנקראת בנסקה ביסטריצה. זאת העיירה שחביבה רייק גדלה שם. היא בעצם נולדה בסלובקיה, ליד המוזיאון המרד הסלובקי, ושם יש גינה פסטורלית ויפה לזכר חביבה רייק, ויש שם, הלכתי וצילמתי את זה, יש, אני לא יודע אם תצליחו לראות פה בחושך, אני אחר כך אעלה בקבוצה, יש שם ממש תמונה, יש שם ממש את הדמות שלה, וסוליה על הראש שלה, זה משהו נורא עוצמתי ודרמטי, ויש פשוט גינה יפהפייה, אולי הגינה הכי יפה שאי פעם ראיתי. ממש ממליץ לכם להגיע לשם. ומה הסיפור של חביבה רייק? היא גדלה בבנסקה ביסטריצה, הייתה באמת נורא ציונית, הייתה בשומר הצעיר, התנדבה. כן, זה נוראי. היא בעצם החליטה שהיא עולה ארצה אחרי שהיא השקיעה שם מאמצים בציונות, ועלתה לארץ ב-1939, קיבוץ מענית. היא הייתה אז בגיל 25 שהיא עלתה. 1800. מה? לא, בגיל. היא עלתה ב-1939. קיבוץ מענית זה אזור חדרה. כן. היא הייתה שם, ובעצם... ובעצם... נכון, הכל מתחבר. ובעצם, היא הייתה... היא בעצם הייתה... באמת, היא הייתה סוג של פורת הדרך. כל מה שגבר עושה, היא גם עשתה, בעבודות הכי קשות, אם זה בפרדסים, הקימה את המפעל טיפוזים, חרשה, עבודת כפיים, כאילו לא... עשתה הכל. בגלל זה אחד מהדברים שהיא הייתה רוכבת על אופנוע כאילו, בלי לדפוק חשבון, ובגלל זה מעליי, אתם תצליחו לראות, יש שם את הדמות של חביבה רייק על האופנוע, יצירת אמנות מופלאה בעיניי.
עשו אותם תושבי שכונה פה, קובי פריד שהוא גם אחראי לאומנות פה, ומועיז שהוא גם מוכשר ובעצם האומן שעשה את זה. זה בעצם, אם תהיה הזקה כאילו, אל תחששו שלא תשמעו אותה, כי זה גם פה הסירנה שאם קורה, אז אנחנו, אז אל תחששו שלא תשמעו אותה. עכשיו תגידו איך יכול להיות ש... שמשרד הביטחון יישאר לשים אופנוע על ה... מה? הסירנה לא פועלת? לא, היא פועלת, אני אשמע אותה. לא מפה. לא מפה? זה סירנה אחרת? טוב, את נחדשת לי. זה היה פחד אלוהים. זה היה פחד אלוהים, אז הפסיק? אז... לא מפה. אוקיי. בכל אופן, איך קיבלנו אישור משרד הביטחון לשים את האופנוע הזה? אתם יודעים לשמור סוד? לא ביקשנו אישור, לא ביקשנו אישור, אף אחד לא יודע מזה, אז אל תספרו לאף אחד שגם לא את זה יורידו לנו מהיצירות אמנות. מי זה הפסל? אז אמרתי, מועיז, הוא בעצם הפסל, וקובי פריד שהוא אחראי על כל האמנות פה. וקרן ירושלים פשוט באה ושמה. כן, היה איזה קול קורא, ונסו לעשות משהו על שבילים ושילוטים, ואמרתי, חבר'ה, יש פה כבר מסלול שבניתי, קחו את המסלול הזה, וככה זה נוצר כל הפרויקט הזה. אז הקשר שלה, אין לה קשר חוץ מזה, שקראו לגינה גינת חביב הרייק. וזה קודם כל, זה גם סמטת חביב הרייק, זה הרחוב. ולי זה נורא הפריע. שלא נתנו לה את הכבוד שלה, שהגיעה לה. אז אני רק אמשיך את הסיפור הזה, היא עלתה ארצה, בעצם הייתה לוחמת פלמ"ח, ואז הפלמ"ח שלחו, הגנה, שלחו את הרשימת מתנדבים, רשימת המלצות לקורס צניחה, לצנחנים, ובעצם אחרי קורס נורא אינטנסיבי, נבחרו אותם צנחני היישוב, ובעצם חביב הרייק, ועוד שלושה מחבריה היו אמורים לדחות בבנסקה ביטריצה, לצנוח שם. היא לא צנחה, היא הגיעה ישירות לבנסקה ביטריצה, בעזה היה שייך למורדים הסלובקים, והגיעה שם מטעמי בטיחות, והגיעה לשם גם בגלל שהיא ידעה את השפה, והייתה מקומית, והייתה נורא דמות דומיננטית, היא פשוט פעלה והצליחה להציל יהודים. איך היא הצליחה ליהודים? הסוכנות היהודית, לא היה איתם קשר, אז היא דיברה עם בעלי הון יהודים שתרמו הלוואות, בסופו של דבר הסוכנות היהודית אחר כך החזירו, וככה הצליחה לעזור ליהודים לצאת משם, להבריח אותם, ובאמת אומרים שהיא הצילה מאות יהודים. היא הגיעה לשם בספטמבר 1944, ובאמת היא פעלה שם. עם מטוס, עם מטוס. המטוס נחת שם כי זה היה שייך למורדים ה... מטוס בריטי, אולי זה כזה שנוחת בלילות באיזה מגרש? זה כן, זה היה שייך למובלעת ה... זה בעצם מה שייך למורדים הסלובקים, אז זה היה אפשר לנחות שם. בכל אופן, היא הגיעה לשם, פעלה במשך שישה שבועות, והצילה המון יהודים, ומה שקרה שהכוחות הגרמנים כבר השתלטו גם על המובלעת של המורדים, הם ברחו להרים, עברו מסתור, בנו אותו, חשבו שלא יתפסו אותם שם, אבל אחרי יומיים הגרמנים עלו על המסתור, ובעצם לקחו אותה ואת החברים שלה, ובעצם היא הייתה... הם קיבלו, היה לה דמות פיקטיבית בשם אדה רובינסון, דמות בריטית, והם קיבלו שהדרכונים הבריטים שלהם יצילו אותם. אבל לצערנו זה לא כך היה, לקחו את כולם לקרמינצה, ושם פשוט ירו בכולם, 250 אנשים, פשוט ירו בכולם, והם היו שם בקבר אחים, ושאלו אותה. זה קרה בנובמבר 44. ממש. היא הייתה בגיל 30, כן, ממש לקראת הסוף, ושאלו אותה, בהתחלה כשהיא אמרו, כשהיא התנדבה לחזור לאירופה ולהציל יהודים, אמרו לה, מה, יש לנו מספיק צרות בארץ, למה את עושה את זה? והיא אמרה משפט נורא יפה, יכול להיות שהוא לא מדויק והיא לא באמת אמרה את זה מקורבים, אבל זה הולך שהיא... הדעה שלה הייתה שצריכים להיכנס לאירופה ולהציל יהודים, כמו אם שנכנסת לבית בוער ומצילה את ילדיה. ככה הייתה לה את התשוקה ואת הרצון ואת המוטיבציה להציל ילדים, להציל יהודים, ובסופו של דבר אמרו לה, רגע, אבל את לא רוצה, היא הייתה בת 30, ולא אמרו לה, את לא רוצה להקים משפחה, ילדים, והיא אמרה, אני אהיה באירופה, אני אציל יהודים, ואני אחזור ארצה, ואני אקים משפחה, ויהיו לי ילדים, ובסוף זה לא קרה. היא הקריבה את חייה, ואני רק ראיתי את ערימת זבל שהייתה פה, ואפילו לא היה אזכור ולא היה...
בעיניי, כאילו אם יש דבר טוב שעשיתי, זה לכתוב את השלט הזה. בהתחלה אמרו לי, תכתוב 200 מילים. אמרתי להם, 200 מילים על כל דמות, זה ענק, זה לא ייכנס. לא, לא, 200 מילים. כתבתי 200 מילים, ואז אמרו לי, צדקת, תוריד 60 מילים. ועכשיו כל מה שהיא עשתה, זה כל פעולה שלה, זה משהו הירואי, היא הייתה דמות שהקדימה את זמנה, הייתה באמת, ממש כל מילה שהוצאתי מהשלט, זה היה כאילו להוציא איבר מגופי. בסוף זה ה-60 מילים שאולי אני הכי גאה בהם, וזה שהגינה הזאת, שוב, נכון שיש את עוניית המעפילים לאבות חביבה, וקיבוץ לאבות חביבה, ואת כל ההזכורים, כן, ואת כל ההזכורים שלה, בסופו של דבר, אם לא מספרים את הסיפור ומנצחים את הנרטיב, זה הולך. אז יכול להיות שהיא לא חנה סנש בגלל שהיא לא הייתה משוררת ולא כתבה שירים, אבל אני חושב שהיא לא הייתה טייטל של גיבור, היא הייתה פרועה, היא גם הייתה נשואה בסלובקיה, והיא לא התגרשה רשמית, והיא הייתה מבוגרת, והיא לא הייתה אולי הכי יפה, וכאילו היא לא הייתה טייטל של גיבורה שרצו, ואני אמרתי, אין מצב שהסלובקים נותנים לך יותר כבוד מאשר אנחנו, ועכשיו יש את השלט הזה, יש את היצירת האומנות הזאת, והגינה הזאת באמת הייתה מצב נוראי, ועכשיו היא מטופחת ויפה, ואני חושב שזה איך היא הצילה אותי? בעזרת הכסף? בעזרת, כן, היא שילחה אותם, היא הצליחה עם הבירוקרטיה, עסקנות. היא השיגה להם דברים, כן, השיגה להם את כל המסמכים הדרושים. וזהו, ואני חושב שהגינה הזאת זה משהו מדהים שנרקם, וסוג נותן לה את הכבוד שיש לה. היא מתה ביהודיה או בתור בריטית? לא, לא, לא. אז היא נקברו בקבר אחים שם, בקרמינצה. עכשיו, הבריטים ב-1945, כמו שניר אמר, זה היה ממש לקראת סוף המלחמה, הם הגיעו ב-45 בעצם לאסוף את כל הגופות של הבריטים, וגם את חביב הרייק וחרמש היה שם, והעבירו אותם לפראג. ובסופו של דבר, במבצע, זה הגיע עכשיו לקבורה בהר הרצל, ב-52 העבירו אותם להר הרצל, ושם היא קבורה בחלקה של צנחני היישוב. אתה רוצה להוסיף? כן, התברר לי השבוע, באחד מהרצאות שהשתתפתי, בזום, של משה חרמת. הוא כבר נהיה פרופסור בזום, עמית. כן. ב-52, מרדכי אורן, ממנהיגי שומר הציר ומפ"ם, אוקיי, מפ"ם זה חשוב להגיד, הוא מגיע לפראג, לטקס החלפת הצלבים למגני דוד. היה שם הטקס. על המצבות, ואז כשהוא ממשיך לכיוון וינה ברכבת, הוא נעצר עם עוד 14 מנהיגים יהודים בפראג, ויש מה שגם משפטי פראג, כשעלילת דם לא כמו דומה לסטלין, מה שעשה למשפט הרופאים, והשמצות על היהודים, כי הם התחילו שם הכסח, וזה מתחבר לכל הסיפור של הפילוג בתוך הקיבוץ המאוחד. יותר שבר גדול בתנועת הקיבוצים. עכשיו, מפ"ם זה מפלגת הפועלים המאוחדת, שזה הקיבוץ הארצי, שזה השומר הצעיר, ביחד עם הקיבוץ המאוחד, שזה מפ"ם. אחדות העבודה. אחדות העבודה, שזה המחנות העולים. בסדר? נלך קצת עוד אחורה, לקראת כ"ט בנובמבר, השומר הצעיר, למרות שהם ביחד אותו מפלגה אחת, אחר כך, אבל אני מדבר ב-47. לא בקמת עמדה, מפ"ם נשארו נפרד, הם היו באופוזיציה. נכון, אבל אני מדבר ב-47, השומר הצעיר, כן? מפ"ם, השומר הצעיר, הקיבוץ הארצי, עד כתנועה מיישבת, לא מסכימים לתוכנית החלוקה עם בן גוריון, שהוביל אותה, כי הוא אומר ש הם רצו כבר אז מדינה דו-לאומית, כן, מכירים את המילה הזאת? הקיבוץ הארצי, אחדות העבודה, לא הסכים את תוכנית החלוקה, כי היא הייתה מינימליסטית מבחינתם. מינימליסטית לתוכה. גם תנועת הנוער שלהם, המחנות העולים, אחרי קום המדינה, מאוד היו ברוח אקטיביסטית, הם הובילו טיולים, מסעות לעומק השטח, מסעות קשים, ממש צריך להבין שהמנהיגים בכלל, ראשי החטיבות של הפלמ"ח, היו באמת משני התנועות האלה,
בן גוריון, כמי שיודע את הפוליטיקה, די קיצץ את המח"טים האלה, חלק נשארו. לקח לו הרבה זמן. בסדר, לא משנה, בוא לא... קראו לזה הצבא הפרטי של דבקי. מה שקרה אחר כך ב-52, מה שקרה ב-52, כשפתת לטה כבר מתחיל להתבהר האכזריות של סטלין, אז בתוך הקיבוץ המאוחד, יש שם התפצלות של מאוחד ואיחוד, אלה שרוצים, המבוגרים יותר, הם יותר, כבר הבינו שצריך לתוך הכיוון של בן גוריון, והשנים עם עדיין שמש העמים וסטלין, ויש מתפצלים שם בצורה לא נעימה, שבתכלס עד היום הם לא יודעים להסביר למה הם התפצלו, אני חושב שאפשר לעצור פה. תקרא את הספר האדום. טוב, אני רק אגיד הערה שגם שמעתי אולי הסבר למה היא לא נחשבה כל כך דמות גיבורה והנציחו אותה וסיפרו את הסיפור שלה, גם פוליטי שהיא פשוט מהשומר הצעיר. מי שהיה איתי בסיור בסן סימון, יש נפלו שם 21, נפלו שם 21 חללים במנזר סן סימון, ויש שם רק 18 חי חללים, הזכירו למה? כי שלושה היו מהאצ"ל. אז בסדר. נכון, אבל איכשהו, לא יודע, יש כל מיני הסברים. אני שוב, אני חושב שפשוט היא לא הייתה את האצ"ל של גיבורה, ובעיניי חביב הרייק והאופנוע שלה היו סמל. ובעיניי זה חשוב לבוא לפה ולתת את הכבוד לחביב. זה מברזל, הכל זה מברזל, עבודה מברזל. גם הכל, הכל מברזל, הכל זה מעבודת ברזל. טוב. לא, כרגע זה מחזיק מעמד. אני אגיד שיש פה עוד דמות. פה ברחוב יש את השלט היחיד שלא אני כתבתי, בסוף הסיור תזכירו לשאול אותי למה לא הסכמתי לכתוב אותו, אבל זה למרים זריפי, ובעצם היא הקימה את דובשנית יחד עם בעלה, בית קפה ותיק, את דובשנית, זה בית קפה ותיק מ-1970, קיים פה, כל עמי ומו יושבים פה, אני תושב הפלמ"ח, אני יכולים חוזר מהעבודה, כל הפוליטיקאים הכי כאילו שאתם חושבים לחשוב יושבים פה וסוגרים פה את כל הדילים ואת כל העניינים. זה מין מקום מיתולוגי, אפילו אבנר הבן של היה פה מלצר. באמת מקום מיתולוגי, גולדה הייתה יושבת פה כל יום שני, היה לה את המנה, היא הייתה לה הפוך ואת העוגת שבלול. מקום חמוד, מקום מיתולוגי. מרים זריפי עלתה מעיראק ובעצם הקימה אותו עם בעלה, וזה היה באמת מקום שהוא סוג של בית להמון תושבים, מקום בילוי, ועד היום ממליץ לכם לבוא לפה, תמיד ביום שישי אין מקום לשבת, מפוצץ פה. בית קפה כבר 50 שנה זה באמת הישג. כן, זה באמת הישג, ושוב, תבוא לפה לפעמים בלילה באיזה יום באמצע השבוע שהכל ריק, אתם רואים פה כל מיני מאבטחים ושומרי ראש, אתם מבינים מי... שיושבים פה אנשים חשובים, או מתיימרים להיות חשובים. אנחנו נמשיך הלאה. דרך אגב, אם תשימו לב, פה יש יצירת אומנות שממש הוצאת את המסלול של גיבורות על הפלמ"ח. זה מין ספרייה שאפשר לקחת מן הספרים, אולי נראה לי יוציא אותם עכשיו בגלל הגשם שהיה. ואפשר לעשות את זה גם עצמאית, יכולים להביא לפה את הנכדים שלכם, את הילדים שלכם, ופשוט לשוטט פה בין השלטים ולקרוא את האינפורמציה. רחובות הפלמ"ח ורחוב נילי, נכון? הבחור פה גר, נכון? אני גרתי פה ממול. הוא גר פה עד 1980, נכון? כן. עד 1980. לאן ידידנו, יש פה שלוש דירות. חוזר למקורות. חוזר למקורות, יפה. אז אנחנו בפינת הפלמ"ח נילי, אז כמובן אי אפשר לדבר על שרה אהרונסון, שרה גיבורת נילי.
נודע ב-1890 בזיכרון יעקב, הייתה מאוד מוכשרת, כבר בגיל צעיר על הכישרון לשפות, זה שימש אותה בעתיד להיות אחת המרגלות הנועזות. אני בעצם קופץ קדימה לשנת 1914, התחתנה עם סוחר יהודי, חיים אברהם, עברו לטורקיה, שם הנישואים היו לה נורא קשים, הבעל היה יוצא לעבודות שונות וכמעט לא מתראים, היא הייתה בודדה שם, התגלגה ארצה, מחליטים להיפרד, והיא ב-1915 חוזרת, מלחמת העולם הראשונה, חוזרת לארץ ישראל. ברכבת. כן, ומה היא רואה ברכבת? אז אני אקריא לכם ציטוט שאחיה, מהיומן של אחיה, אהרון אהרונסון, נכון. הוא כותב, לנגד עיניה ממש ראתה את עינויי הארמנים בידי הטורקים, ראתה מאות פגרים של ארמנים מושלכים ולא מובאים לקבורה כשכלבים אוכלים אותם. ממש כל מיני תיאורים מחרידים על הרכבות שם ופשוט שואה ארמנית, אין מה להגיד. כל מי שהיה, נכון, דרך אגב, כל מי שילך לרוב הארמני, יראו, יש את השלטים, I remember, אני זוכר, זה על השואה הארמנית, שישראל לא רצתה לצאת נגד זה, כדי לא להרוס את היחסים עם טורקיה. אני אומר, לדעתי, היחיד שהצביע בעד להכיר בזה היה אז שר החינוך יוסי שריד. הוא היחיד שרצה להכיר בזה. בסוף הדבר ישראל לא הכירה בזה, בעיניי זה לדעתי טעות מוסרית, אבל זו דעתי בלבד. בסופו של דבר, אתה אומר הפיילוט, באמת היטלר בספרו מיינקאפ אומר, הוא ממש אומר את זה, כותב את זה, שהוא אומר, למה ידעתי שהשואה היה תצליח? כי ראיתי שהייתה שואה ארמנית, והעולם לא כזה הפריע לו, ולא עשו דבר. שרה אהרונסון, ולא עשו דבר. לטווח ארוך, היא הבינה שזה פיילוט. נכון. ולכן הם הקימו את ניילי. נכון, והם הבינו שהם חייבים לעשות הכל. גם אלקין, כחייל בצבא האוטומני, שהוא בא לביקור חזרה לארץ, וראה את זה בדרך, זה אחד מעשי גם... נכון. זה היה נכון, אז הם החליטו. שרה החליטה שהיא עושה הכל, היא החליטה אז באותה החלטה שהיא עושה הכל לעזור לבריטים, להעיף מפה את העות'מאנים, ובעצם נילי, נתח ישראל לא ישקר, הרשת ריגול הכי גדולה, פרו-בריטית הכי גדולה במזרח התיכון, ובאמת, עשו פעולות הירואיות, עם היונות הבריחו מידע ככה על הבריטים. אני אגיע לסוף הטרגי של שרה, זה היה בסתיו של 1917. בעצם יונה שהיא שלחה, תפסו אותה, את היונה, ואמרו לה, תקשיבי שרה, כדאי שתסתלקי מפה, כי עלו עלייך, את צריכה לברוח. והיא אמרה, עד שלא משחררים את כל החברים שלי, אני לא עוזבת, אני לא יוצאת מפה. עד שלא דואגים לשאר החברים שלה, בסופו של דבר, היא לא יצאה בערב סוכות, תפסו אותה, עינו אותה 3-4 ימים עינויים קשים מנשוא, היא לא נשברה, לא הסגירה את החברים שלה, ואז בדרך לנצרת, ואז רצו לקחת אותה לדמשק, כנראה לתלות אותה, היא ביקשה לעבור בבית להתקלח לפני, ושם היה לה אקדח מוסתר בשליק של השירותים, והיא פשוט החליטה שהיא תתאבד, ולא תסגיר, ובשביל לא ליפול בעינויים ולהסגיר את החברים שלה, והיא פחדה שהיא לא תעמוד בזה. היא גם לא הצליחה להתאבד כמו שצריך, והיא גססה באמת איסורים קשים, נפצעה אנושות וגססה 3-4 ימים. בסוף מי שביקשה ממנו שיהרוג אותה זה דוקטור הלל יפה, הבית חולים שעל שמו, והיא עשתה הכל בשביל הציונות, בשביל העם. ובסופו של דבר היום היא קבורה בזיכרון יעקב, בחלקה מגודרת עם אמא שלה, ויש לה שם אחד, כתוב לה מילה אחת על הקבר, שרה. והיא בעצם התאבדה, מתה, בגיל 27. אני תמיד אומר את זה, ואולי קצת הומור, שהיא הראשונה שפתחה את המועדון 27 היוקרתי, אם אתם יודעים מה זה. מועדון 27 זה כל קורט קוביין, ג'ימי הנדריקס, אמי ויינהאוס, זה כל מיני
אנשים גדולים, אנשי רוק שבגיל 27 סיימו את חייהם, אז שרה היא בעיניי באמת גיבורה, ויש פה יצירת אומנות שהיא עכשיו מוסתרת בין כל הצמחים, שנקראת ארבע אבנים, אם תצליחו לראות בין הצמחים, ויש גם, רואים אותה על הסוס, וביד אחת היא מחזיקה את, את היונה שהיא משלחת אותה, היונה שתפסו אותה ואז הביאה למותה. היונה בקיסריה, אתה אומר. כן, אז דבורה עומר בעצם כתבה לה את הספר שרה גיבורת נילי, ותזכרו את דבורה עומר, כי דבורה עומר, שאני ניסיתי גם שיהיה גרפיטי, ציור קיר גדול של דבורה עומר בהמשך, כי היא תוביל אותנו לתחנה הבאה, שבעיניי הכי מרגשת בסיור. אז... נכון. ארבע אבנים זה פשוט יצירת אומנות שנקראת ארבע אבנים, ובעצם עשה אותה דודי לוי, הוא אומן שגר בבקעה, ופשוט בארבע אבנים האלה אתה פשוט יש אבן שהיא הסוס, אבן שהיא שרה, ועוד אבן שהיא בעצם היונה שהיא שלחה, ו... קיצר צריך מונומנטים גדולים, קטנים זה נבלע. לא, האמת שעד לא מזמן היה פה חלוקים אבנים, ממש חלוקי נחל, וזה ממש בלט, ודווקא אני חושב שאולי זה נחמד, כי אתה יודע, איך אומרים, אין ירושלים נגלית אלא להוביה בלבד, אז כנראה גם הגיבורות, כאילו רק צריך לחקור אותם בשביל לגלות אותם, ואני אומר כאילו כל דבר העירייה מנסה תמיד לקחת ולרוס, ככה אולי לא תשים לב והיא תשאיר את זה. כן. אלה ששתלו, תשאיר רק לא רואים כמו שתלו, לא יודעים מה יהיה. כן, בדיוק. ב-13 בנובמבר נהרג ממושב רשפון. אז אבולאפיה. אוקיי. וניחמתי את יואב אבניון מהפרויקט הגדול, ואז באותו ערב הוא... אחת מהרצאות שלו. מודה לי שאני מנחם אותו, ואז הוא מספר שרז אבולאפיה הזה הוא מוזיקאי גדול, והוא נפטר בגיל 27. מי שהולך בחוף לא... סליחה. מי שהולך בחוף פלורנטין, זה סיור גרפיטי. כן, יש שם את כל ה... יש שם גרפיטי גדול עם כל ה... כן, את כל המוזיקאים ש... מי מת לאבניון? כן. הקסומים והאהובים עליי, גינת זהרה, זהרה לוויאטוב, הגינה הזאת, אז כולם קוראים לזה זוהרה לויטוב, אבל אמורים להגיד זהרה לוויאטוב, אבל אני אגיד זוהרה, שכולם הבינו על מי אני מדבר, להראות שזה זהרה. מכירים את זוהרה? אוקיי, לא, בסדר, מישהו יאיר, יש גם תמונה שם על הקיר, אולי אפשר להאיר את התמונה שם של... אותה תמונה בדיוק, שם זה רק יותר גדול. נולדה ב-20 לאוקטובר 1927. בארץ? כן, בארץ? לא בדיוק, בתל אביב. אז, אבל בגיל שנה היא עברה ארצה לקריית ענבים, הייתה בעצם מגיל צעיר הייתה ילדה נורא מוכשרת, אנחנו פה בחנוכה, אז אני אגיד שנתנו לה את התפקיד הראשי במחזמר בחנוכה שהייתה בת 4 כבר, ובאמת הייתה נורא יפה, חכמה, דעתנית, כל הילדות רצו להיות כמוה, כל הבנים חזרו אחריה. ושהיא הגיעה, היא בעצם התגייסה לפלמ"ח,
והייתה לוחמת פלמח, והיה לה, הכירה ידיד בשם שמואל, שמואל קפמן. שמואל רצה מעבר, הוא כל פעם ניסה להגיד לה, עזבי, יאללה, בואי נהיה יותר מדידים, והיא כזה שמרה על דיסטנס, אמרה, לא, לא, שמואל, הוא אמר, עזבי, תקריא לי שמוליק, וזה, לא, לא, אנחנו ידידים, שמואל, וככה לא, היא לא שברה את הדיסטנס. הייתה את הפעולה בפיצוט הקשרים, היא נפגעה בעיניה, שוב הם נפגשו בעין חרוד, ואיכשהו כבר היא כבר לא יכולה לעמוד בחיזורים שלו, ואז שמואל הפך להיות שמוליק, וזה נהיה סיפור אהבה פשוט, שמוליק לזוהרה, זה היה סיפור אהבה, אתם יודעים, אהבת נעורים, אהבה ראשונה, אי אפשר היה כאילו להפריד ביניהם, היו כותבים אחד לשני מכתבים על כל אחד שמישהו היה יוצא לפעולה וחוזר, ובאמת הייתה אהבה גדולה מהחיים, כל כך אהבה אותו, כל כך אהב אותה, הם תכננו כבר כשהם משתחררים, לנסוע לטוס לארצות הברית, ללמוד שם. שמואל ביום האחרון שלו, שהוא היה אמור להשתחרר, הוא כבר השתחרר, ביקשו ממנו לחזור בשביל להעביר אימון רימונים, ואז קרתה הטרגדיה והרימון התפוצץ, וככה שמוליק ושניים מחבריו פשוט נהרגו, ופשוט זוהבה חוותה אובדן קשה מנשוא, לא יכתה להכיל את הכאב והצער הזה, והיא פשוט, אפשר להגיד שהיא די התעלמה היא די קשת המוות שלו, המשיכה לכתוב לו מכתבים והמשיכה לתקשר איתו. אולי אני אקריא איזה מכתב יש פה איזה מישהי אולי שרוצה להקריא בקול רם ויפה. באיזה שנה הוא נהרג? ב-47. הוא השתחרר לפני בן השחרור. כן. גם היא השתחררה. מהפלמח, יוצא ממילואים. לא היה. בפלמח. הוא שיחה רזרבה. מישהי רוצה לקרוא במקרה? רננה. רננה רוצה לקרוא? רננה, מעולה. תקריא את הפסקה הזאת ונגיד מפה לכאן. זה את השם שאתה מכיר, אתה משתמש בו. שמוליק שלי, התחלתי כמו פעם לכתוב לך מכתבים. ההבדל היחידי הוא שאז גם קיבלתי מכתבים, ולא רק כתבתי, אלא גם שלחתי, ואלו נשארים את המכתבים, ואילו אתה נשארים המכתבים בארוני כאבן שאין לה הופכים. זוכר את הילדי? אני מחכה לך, שמוליק שלי. לא יודע מתי היא תבוא. כולם מנסים לשכנע אותי שלא תבוא. אך למרות כל העובדות שעומדות נגדי, אני מחכה, שמוליק. מחכה לך כל רגע וכל שעה. ובכל זאת, קוצי המציאות האיומים נתקעים מדי פעם בבשר החי ודוקרים בפיקחונם אמר, שמוליק לא ישוב יותר. קברת את שמוליק, ראית איך כיסו אותו באבנים כבדות, מסתם עליו הגולל. ואיך יבוא? בכל 24 השעות של היום חושבת אני עליך. הכל כשהיה. חושבת אני על העבר, על ההווה שיכול היה להיות ואיננו. השתנתה זוהרה שלך, שמוליק. השתנתה מאוד. חיה אני בשני עולמות. בעולם אחד איני אלא אוטומט, מסתבר ומצנועה, עושה את הנדרש ממני, ובשעת מעשה איני רואה דבר אלא את החלל הרחב שנוצר סביבי, ואת התהום שנפערה תחתיי. ועולם שני, שממנו אינני יוצאת כמעט, הוא הציפייה והמתיחות. מחפשת אני אותך בלכתי, באוטובוס, מחכה לצלצול טלפון ממך, למכתב, ואפילו לצלצול הדלת אני רצה. אני רצה לפותחה. אולי אתה הוא העומד בפתח? חולמת אני בחלום והקיץ עליך. איך היה יכול להיות ואיך יהיה? האומנם יהיה? הבטחתי לך לא לבכות. פעמיים ראית אותי בוכה, פעמיים בגללך ופעמיים יחידות. אתה ילדי, בוכה אני יותר. אל תכעס אליי בשל כך. אין ידעת, אינני בכיתי. מדוע בכיתי אז? הרי היית עימי, ומה חסרתי? פחדתי, ואשר יגורתי בא לי, בכיתי עליך, ילדי, עוד 4 ימים לפני היום הנורא ההוא. שמוליק, שוב אליי, תראה, יהיה לנו נורא טוב, כמו שכתבת הצעה בכל מכתביך. תראה, שמוליק, יכול היה להיות כל כך טוב, ויצא לנו כל כך נורא. ליל מנוחה, שמוליק קטן, עד עכשיו אני עושה כמנהגנו,
בשעה שאיננו יחד. אני מברכת אותך בליל מנוחה. אחרי השעה הזאת, בעצם אינני רוצה שתישן בי מנוחה. רוצה אני שתקום, תתעורר ותבוא אליי. ילדי שלי, בוא הביתה, שמוליק. תודה, רננה. מי שלא מזיל דמעה עכשיו אין לו לב לדעתי. אז אני אנסה עוד ביום הולדת 23, שזה ממש היה 7 שבועות אחרי מותו, היא שוב כותבת לו מכתב ביום הולדת שלו. זה היה ב-20 ליוני 47. היא כותבת לו, שמוליק שלי, יום הולדת לך היום, יום ההולדת ה-20. זוכר מה קבענו ליום הולדתך? החלטנו לתת לך מתנה, והיא חתונה. והנה, בא היום, אני פה, ואתה? אתה לא באת, שמוליק שלי. הרי כל כך נורא לחשוב שאינך לא כאן ולא רחוק רחוק. אין מקום בו אוכל למצוא אותך בכל רחבי תבל, הענקית או הקטנה הזאת. אינך בא, רק מכתבך איתי, חפציך, דמותך ואהבתך. אלה נותרו לי, אך מה עשה בהם בילדיך? לא אוכל, שמוליק, לא אוכל להמשיך כך. רק אתה אני רואה שבעצם, במשך כל הזמן הזה, אני חי את התקופה הזאת כתקופה שצריכים ומוכרחים לעבור אותה. ומשנגיע לסופה, שוב אמצא את שמוליק שלי. השובה והרציני, העליז, היודע לנחם, היודע לאהוב. איפה אמצא אותך? לא גילה לי מישהו את הדרך? אני מחפש את שמוליק, ומחפשת אותך, או את הדרך אליך. האמצא? בסרט הדבר היא מצאה את הדרך. בשלישי באוגוסט 1948, בעצם אחרי המוות של של שמוליק, היא טסה לפילדלפיה לאחותו של שמוליק והתחילה לימודי רפואה, ואז התחילה מלחמת העצמאות, טדי קולק העביר בקליפורניה קורס טייס, וככה היא בעצם הפכה להיות הטייסת הראשונה, טייסת תובלה, ובטיסה שגרתית, למרות שלא היא הייתה היא הטייסת, המטוס, תקלה טכנית, התרסק בעמק המצלבה. אומרים שבעצם זה היה באזור משרד האוצר שם, אבל תמיד בסיפורים של הדרמטיות אומרים שהמטוס ממש נכנס בקיר של החומה של, של המנזר והתפוצץ. וככה בעצם זוהרה בסוג של מצאת דרך להגיע אליו. ואם הסיפור הזה אולי עצוב, אז זה לא נגמר פה. לזוהר היה אח יחיד בשם עמוס, ועמוס הייתה ילדה, הוא קרא לילדה שלו על שם אחותו, זוהרה. והילדה, רק אגיד, שבעצם החלום של, של, של זוהר ושמוליק היה להיות קבורים אחד יד השני. שמוליק בעצם קבור בהר הזיתים. וזוהרה בעצם נפלה במלחמת העצמאות, היא בחרה נקברה בשייח באדר, ואז העבירו אותה להר הרצל, ואי אפשר היה להיקבר בהר הזיתים, זה היה לא שלנו, זה היה של הירדנים, ובעצם לא נקברו אחד את השנייה. ולעמוס הייתה בת בשם זוהרה, בגיל 6 היא נפטרה מסרטן, וזה בעצם היה אחרי מלחמת ששת הימים. ואבא של שמואל ביקש מעמוס שהוא יקברו את הילדה ליד שמוליק, והם גבורים באמת אחד יד השני בהר הזיתים. ואולי באופן סמלי, לפחות בשמות שלהם, שמוליק וזוהרה קבורים ביחד. זהו, זה הסיפור. כן, זה קרוב שם. ומה שאני, דרך אגב, הגינה הזאתי היא נקראת גינת זוהרה, כי פה אנחנו עכשיו ייחסנו לנתיב זוהרה. עוד מעט נרד למצג אומנות ובעצם נחתוך איזה רחוב? רחוב הטייסים. זה בעצם כל הטייסים שמתו במלחמה על ארץ ישראל, ובעצם זה הרחוב שהוקדש על שמם, ונתנו את הכבוד לזוהרה שהיא חלק מזה. והגינה הזאת היא... לא, זה לא חדש, פשוט לו שיפוט מחדש בזכות ה...
היה פה בקורונה, אתם זוכרים, זה היה כמו איזה סרט מדע בניוני שאי אפשר היה לעזוב מעל מטר את הבית והכל, ואז הבינו התושבים כמה חשוב שיש לך מרחב ציבורי פה. בעצם היה פה סוג של מזבלה והכל פה היה, והתושבים עשו דבר מדהים, ניקו פה את כל הזבל, עשו פה ממש גינה יפהפייה, יש פה שם בהמשך קומפוס מסורכשה לראות, וממש עושים פה שוק אוכל, ויש פה מלא אירועים חברתיים, והפכו את המקום הזה לשוקק חיים. וחלק מהפרויקט היה, עשינו פה, היה פה ציורי קיר מדהימים, כולם בקבוצת וואטסאפ של הטיול הזה? כן. אז בקבוצת וואטסאפ ממש פרסם, ראיתם את הציורי קיר, היה פה מצד ימין ציור קיר ענק של זוהרה עם המטוס, התמונה המפורסמת, ופה על הדלת של המקלט את זוהרה ושמוליק, וזה היה פשוט צירת אמנות יפהפייה. דצמבר שנה שעברה, אני בדיוק הייתי בעבודה, אני רואה מלא שיחות שלא נענו, הייתי באיזה כנס במעלה החמישה, אני רואה בטרו קולר, אני לא יכול לענות, אני באיזה כנס, מעביר הצעה, אני רואה תחקירנית מאיזה ערוץ חדשות, ואז אני לא מבין מה רוצים. מישהו התקשרת לו, אומרת, אנחנו רוצים לראיין אותך, אתה יצרת את המסלול גיברות על הפלמר, אנחנו רוצים לראיין אותך, אתה יכול לבוא לגינה של זוהרה? אמרתי, לא, אני במעלה החמישה, וזה, טוב, זה דחוף, נשלח לך צלם, נשלח לך צוות, טוב, מגיעים למעלה החמישה, אני לאט לאט עושה אחד ועוד אחד, מבין מה קרה, מדבר פה עם הפעילים, מישהו השחית את זוהרה. היה פה את הדמות שלה, את הציור, אבל לא השחיתו כל הציור, לא גרססו, פשוט מחקו את הדמות שלה עם הטייס, ושם מחקו את הדמות שלה, ישאירו את המטוס, זה כאילו באומנות, זה משהו ממש יפה, וכמובן היה בדיוק ממשלת הימין שקמה, אמרו הנה, הדרה, לא, לא, ממש העלימו את זה בצורה נורא, ואז כמובן אמרו הנה, החרדים, הדרת נשים, יאללה, בואו נראה מה קורה, אבי מעוז, כל הקיצונים, עכשיו משתלטים אפילו על קטמון הישנה הבורגנית וכביכול לזה, וכאילו, והיה פה שערה, וטוב, אני הבנתי בדיוק מה היה, בסדר, הצלם מגיע, לקחתי אותו לזה מעלה חמישה, אם עמית תיתן לי אפשר להעביר סיור שם, כן. מכיר את המקום כמו זה, אז כן. הגיד אותו שם לאיזה בונקר ממש יפה שם למעלה, נוף פסטורלי, אמרתי לו, שמע, נראה לי שחבל שבאת כי סתם כאילו לא ישדרו את הכתבה הזאת וסתם זה. הוא אומר, לא, למה? זה מעניין. וטוב, מראיינים אותי שם ב... אני לא אגיד את השם של הערוץ, כאן 11, ובחדשות שם, לא אגיד את השם של המראיינת, מאי רחלין, וכזה אמרתי, מה, על הסיפור, על הגיבורות, ואני כזה ממש, הזדמנות שלי, אני מספר על נתיב הבן יהודה, חביב הרי, כל הגיבורות שלי, כל זה, ואז זה אחרי 10 דקות שאני חופר, אני אומרת, רגע, ומה אתה חושב על ה... אתה לא נפגעת שעשית את המסלול הכל כך יפה הזה, והחרדים הרסו לך את זה? ואמרתי לה, לא, אני לא יודע דבר כזה. היא אומרת, מה, אבל השחיתו את זה, מי השחית את זה? בסוף מתברר שזה כאילו הסבר הכי כאילו מאפן, האומני שעשתה את זה, על הסכסוך פה עם הגינה, ופשוט כאילו היא רצה להרחיב ולעשות עוד יצירות אומנות, אמרו לה שכבר אין תקציב, לא זה, ונדיפו שלא, והיית עצבנה, ואמרה, טוב, אתם לא רוצים, והיא פשוט מחקה את זוהרה, וזהו, נורא חבל, זה סיפור, ואני אומר, גם אם החרדים היו עושים את זה, אני כזה אומר תקשורת, עוד אמרתי למר רחלין שם ברעיון, אמרתי, תקשיבי, רציתי לעשות את אותו סיור גיבורות על פלמח בתל אביב, רציתי להתחיל את הסיור הזה, איפה? בגשר יהודית. אבל מה, עכשיו שינו את השם, וזה גשר יצחק נבון. אין לו מספיק רחובות וזה, ואפילו את הכבשת הרש בתל אביב. אז אמרתי לה, תקשיבי, ירושלים הכי פלורליסטית ושום דבר, ואין פה שום הדרת נשים, ותעשו עבודת הכי יותר טובה, וכמובן שהכתבה הזאת לא שודרה, וליבי היה עם הצלם. כן, כן, ידעתי את זה, בגלל זה חיכיתי עד הסוף, ואז אמרתי להם את זה, והם אמרו, טוב, אז אין בזה משהו עשה. ואני אומר, אבל אני אומר, גם אם החרדים עושים את זה, עדיין הם עשו, כאילו, אני עושה את הסיור הזה שנים, אף פעם לא עשו כתבה בטלוויזיה, לא ראינו אותי, פתאום משחיתים את הסיור. אף אחד לא בא לראות את זה, פתאום משחיתים את זה, כולם פתאום סוערים וגועשים. זהו, אנחנו נרד למטה לדרך רחוב הטייסים. לפני כן, בשמחה. אבא של זהרה כתב בספר עליה שחוץ מזהרה... יהודה, אבא שלה. כן, סליחה, לא זכרתי ש... כן, יהודה לאביטוב.
הוא כתב שהם הקריבו עוד שני קורבנות. אמרת שהיה לה אח יחיד, אז היו לה עוד כן. אח ואחות, הדסה לי ועוד אח שנפטר בגיל 6 ימים, ושניהם קבורים בבית העלמין בקריית הנביאים, אחד ליד השני. כן. ואבא כותב שקברנו שם שני ילדים, גם הם בעצם נפלו על, על הקמת מדינת ישראל בגלל נכון. שהם... היה תנאים, היה תנאים לא טובים, כן. לשרוד את התנאים בתנבים. נכון, היה תנאים לא טובים. אולי זוהרה, שמיד של זוהרה, אבל היה לה עוד חבר אחר כך, לא? זהו, יש את, היה לה שלושה, האמת שהיה לה שלושה חברים, היה את עמיחי, שהוא היה חבר שלה, שהיה את הפעולה בגשר הקשרים והוא נהרג, והיה לה את, כמובן, את שמוליק, ושהייתה בקורס טייס, היה את אמנון ברמן, שגם היה יחסי אהבה איתו, והמטוס שלו הופל... מעל עוד. לא היה לה מזל עם גברים. דרך אגב, זה גם מתקשר, מתכתב עם הסיור הקודם, שדיברנו על נפיית ברמן, אז האהוב שלה שנהרג, הטייס, שהפונטו שלו הופל מעל עוד, הוא ממשפחת ברמן. של המאפייה? של המאפייה, של המאפייה. העוגן. עם העוגן, עם העוגן. עמיחי זה עמיחי וייץ? לא, לא. עמיחי שטרנדר, משהו כזה, אני זוכר בשם. נפיית ברמן, זה ישור לאמנון ברמן? כן, כן. כן, כן. זה אותה, אותה משפחה, הוא... כל סיור זה מזכירים את ברמן. זה הסיורות הגדולות. כן, אז בואו נרד לראות סיפה ש... אצל המתים נולד עוד סיור. נו, מה יהיה, מה? אני לא יודע, אתה נולד. מי שלא רואה, אחר כך אנשים יזוזו ותוכלו לראות. בעצם כל הסיפור שסיפרנו על זוהרה, איך היא נולדה בחול, כלומר בתל אביב, עברה לקריית ענבים, בעצם הייתה כוכבת בחנוכה, התגייסה לפלמ"ח, האהבה שלה לשמוליק, שמוליק התפוצץ עם הרימון, היא חיפשה אותו, כתבה לו מכתבים, עברה לקורס טייס, ואז יש פה את התמונה שהוא מתרסק, מטוס מתרסק במנזר בעמק המצלבה, שזה ממש, אפילו רואים את זה מפה אם לא היה את העצים, זה פה ימינה. והתמונה האחרונה, יש בובה. אמא של זוהרה, אחרי המוות שלה, בעצם אמרה לכל מי שתקרא, כל אמא שתקרא לבת שלה שנולדה זוהרה, היא תשלח לה בובה. ובאמת היא הייתה שולחת בובות. אני באחד הסיורים שלי, מי שאמרה לי, כן, לי קוראים זוהרה על שם זוהרה, כאילו, היא הייתה דמות בגלל שמונית כזו, אנשים ממש קראו לילדות שלהם זוהרה על שמה. עכשיו חורף, לפעמים אני בא לפה, ולפעמים אני סתם משתובב פה בקיץ, לפעמים יש פה מלא בובות פה. משאירים בובות פה, כנראה אוספים אותם לילדות שנתקקות, זה פשוט מנהג נורא, נורא יפה. בעיניי זה רחוב קסום. אם תראו את הקיר הזה מולנו החשוך, שם היה באמת, דמיינו תמונה ענקית של זוהרה עם המטוס, ואז שהרסו את הגרפיטי, המטוס נשאר, זה לא משהו שרססו, ופשוט כאילו הדמות של זוהרה הייתה דאויה, זה כאילו ממש צריך להיות אומן. סוג של גאון בשביל לעשות את זה. חבל שזה נגמר, אבל כבר לא... עכשיו אני מנסה שוב להחזיר את זה ולגייס כספים ששוב יעשו יצירת אומנות, אבל כבר התושבים נמאס להם מכל הבלגן הזה. נקווה שזה יקרה. חיבו לנו, זה אומרים לנו... אתה רואה מטוס שם? לא, מה? היה. כן. טוב, מרוזים לנו שנלך, אז אנחנו נעבור את רחוב הטייסים ונתקדם לעבר ה... התחנה האחרונה של הסיור. אז אני... לא צריך מדונה, הקול שלי יותר... אז אתם... הדמות הזאת... ניר, ניר מאיר על הדמות הזאת, שרה שנירר. נולדה ביולי 1883, הייתה מחנכת, מורה, פעילת חינוך חרדית, סופרת יידיש ומחזאית, מייסדת רשת בית יעקב לחינוך חרדי לבנות. עכשיו ניר, אולי תעיר על, על הפסיפה שלה? פסיפס. אתם מצליחים לראות שם? עוד שמאלה? כן. זה בלי שפם. אז זו שרה שנירר,
מי שעשה את זה, זה בעצם הילדות של בית יעקב עם האומנית הלוי, ועצרו פסיפה, זה חלק מהפסטיבל והפרויקט שנוצר פה, ובעצם אמרתי, טוב, משהו היה חסר לי בסיור, והחלטתי להכניס לפה שרה שנירר, וכאילו אנשים יריבו גבה, מה, מישהי חרדית, אני אכניסת לסיור של גיבורות, ואמרתי, כן, ובעיניי, שרה שנירר, גם גיבורה פורצת דרך, הקדימה את זמנה, היא בעצם יצרה את בית יעקב, רק אני אתן רקע, היא בעצם נולדה בקרקוב, באירופה, באותה תקופה, נשים בעצם עבדו, למדו, והגברים למדו תורה, ובעצם אנשים סוג של, לא היה להם כל כך רקע וידע, יש איזה ציטוט שלה, שהיא אומרת, מדי פעם בא רכב ואז אני, כן, זה סבבה, מעולה. אז יש לה ציטוט שהיא אומרת, היא מתארת את ההוואי של חייהם של בנות דורה, היא מתארת את התחושה שלה לגביהן, והיא אומרת, הליקוי העיקרי נעוץ בזה שבנותינו יודעות מעט מאוד על עברנו המפואר, וזה מרחיק אותם מן העם ומסורתו. אילו היה להם מושג ראוי ורחב, כי אז היו פני הדברים אחרים לגמרי. וככה היא באמת, נגד כל הסיכויים, באמת רבה עם כל הרבנים והכל, ובאמת היא יצרה את הבית ספר הראשון של בית יעקב, בסוף חודש תשרי. נכון, לא, לא, נכון. אבל חלק תמכו בה כי אמרו בגלל התקופה ובגלל שעכשיו הנשים לא צריכות כי מתחקות. נכון, זה מאוד מיוחד וזה עדיין. הנשים היהודיות עברו אצל מורות נוצריות. נכון, וזה. הנזק הרוחני היה פי. נכון, ואז הכשירו את זה והיא עדיין לקחה את זה. נכון, ולא כל הרבנים תמכו בה. ובאמת היא הייתה בעצם, אתם מכירים את הביטוי הזה? אם נותנים לך לימונדה, תעשה לימונדה. אם יש לך לימון, תעשה לימונדה. אז היא בעצם התנגדו בה, זרקו אליה אבנים. היא לקחה את האבנים שזרקו אליה ואיתה היא בנתה את הבית ספר הראשון. את ה... אפשר לבקר שם. נכון. אז אני רק אגיד, הבית ספר הראשון באמת נוצר ב-1918 בקרקוב. בהתחלה היו בו 25 בנות בגילי 13-14. ואני רק אגיד על השם, על הפירוש של השם, בית יעקב, יש את הציטוט מספר שמות פרק י"ט, ומשה עלה אל האלוהים ויקרא אליו השם מן ההר לאמור, כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל. בעצם המדרש אומר שכה תאמר לבית יעקב אלו אנשים, ותגיד לבני ישראל אלו האנשים. ובעצם המדרש הזה הקנה את השמו לרשת החינוך, שקדם שלב את הרעיון של לימוד תורה ומסירת ידע לנשים דווקא. ויש אומרים שהמקור מהשם הוא מהפסוק בית יעקב לכו ונלכה. בכל אופן, היום זה כבר רשת מטורפת, קיימת בכל הארץ. פה דווקא יותר זה רשת של בנות אמריקאיות לומדות פה. כל הירושלמים שמכירים אותו, מכירים אותם, הכל זה במיוחד כי פה בעיקר מצביעים בבחירות וחווינו פה הרבה בחירות, גם את כל המועד א', מועד ב', מועד ג', בירושלים היו שתי מערכות בחירות כי היה סיבוב שני, ואז המקום הזה די קרוב לירושלמים, ובעצם הרימו עליי גבה למה נכנסת על הסיור, חשבתי שהיא חייבת להיות בסיור שכזה, ובעיניי כל אחת מהגיבורות שנבחרה פה היא פורצת דרך בדרכה ובתחומה, וזה בגדול הסיור, יש לכם שאלות? השאלת שלא הסכמת לכתוב. טוב, אני אענה על הכל, לא מקליטים אותי, נכון? משהו כזה? אתם מקליטים. בסדר, אני אגיד, היה את כל הגיבורות, ואז אמרו לי, תקשיב, אבל אין מישהי אחת מזרחית כאילו ב... בסיור. שנירר, מזרח אירופה. בסדר, אני גם אמרתי את זה. לא, אבל אמרו, אמרו... אז זהו, זה השאלת היחיד שלא הסכמתי לכתוב, אמרתי את זה. אז זה השאלת היחיד שלא הסכמתי לכתוב. ושלא אפשר לשים אותי בגזענות,
שיש פחה זה ספרחי, אני חצי תימני וחצי אשכנזי, אני כאילו דור שלישי לשואה, כל הספרחה סבתא שלי סבתא רבא, ואני גם תימני, אז כאילו אני יכול לצחוק על הכל, ויש לי פריבילגיה להשתמש בכל הבדיחות, ובעיניי זה היה... בעיניי, גם דיברנו על זה בסיור של הגיבורות ברובע היהודי, שכולם שם היו אשכנזיות. ואני חושב בסופו של דבר, הייתה אפליה, ועדיין יש אפליה, וכאילו להגיד, אוקיי, בואו ניתן גיבורה אחת בשביל שכאילו הנה לא הייתה אפליה, זה לטטט את העוול מתחת לשטיח, ואני לא הסכמתי לזה. ועוד אמרתי, וכאילו גם זה נראה לי, הסברתי שזה נראה לי מגוחך, שיש פה כאלה שהקריבו את חייהם, הצילו את יהודים, עשו כאילו דברים הרואים, ואז בואו נביא את המזרחית שמה היא עושה? מכינה קפה ועושה... כן, אז אותי זה עצבן, אני לא הסכמתי להשתתף איזה פעולה, בכלל רציתי להפיל את כל הפרויקט על זה, על הדבר הזה, ואז, לא יודע, ראיתי סרט על דני קרוון, שהוא באמת האומן האהוב עליי, אני מעריץ אותו, לא מזמן הוא הלך לעולמו, באמת מוכשר, וביקשו ממנו לעשות אנדרטה לחסידי אומות העולם בוורשה. והיה לו ביקורת נורא חזקה, מה, איך אתה זה, הנאצים ועוזריהם, איך אתה שתת פעולה, אתה מכשיר אותם, והוא ממש התלבט ולא יודע מה לעשות. ואז בא היסטריון ואמר לו, כאילו, בחינת היה אמור להיות כאילו ממש מצג עם הרבה הרבה אורות שכולם חשוכים וממש קצת אור דולק. ואז להפך, היסטריון אמר לו, תחשוב, היו 6 מיליון אזרחים, רק כאילו כמה חסידי עולם, גם תיקח כמה מאות, מתוך כל הזה, זה כל כך אחוז של הפסיק של הפסיק, זה רק מראה כמה זה העוול גרוע וכמה הם לא היו חסידי אומות עולם. ואבא זה משהו שאני אומר, הנה, מכל הגיבורות, מי שהמזרחית שצריכו למצוא, היא זאת שהכינה קפה, זה עדיין מצדיק את העוול ואת ה... אני ניסיתי, פתחו בדיוק, הקימו כיכר חדשה, ניסיתי לפנות לעירייה שיקראו לה שם פריחה ססון, שהיא נדבנית, ידועה, מזרחית, וממש ניחמתי שם, דיברתי עם חבר כנסת. נכון, אבל אמרתי, רציתי שזה יהיה בכיכר, ואז יעשו את זה, ואז התחילו להגיד לי, לא, יש ועדה של רחובות וככה, של המוזיאון, כי זה חדש. ואז אמרתי, הגיוני שיהיה שם, וכאילו, אני יכול לצליח הרבה דברים, בירוקרטיה זה קשה. וזהו, אני אגיד כאילו לסיום ש... אני קודם כל נורא מתרגש לעשות את ה... שוב, הסיור הזה הוא ספונטני מהסיור ברובע היהודי על נשים, ברובע היהודי והמוסלמי, ואני חושב שזה סוג של פעם רעיינות, עשו לי כתבה בעיתון על הסיור הזה, ואמרו לי, מה, איך אתה מסביר את זה שכל הגיבורות הוא ברחוב הזה, מה, זה צירוף מקרים, איך זה בכוונה? ואני אמרתי את האמת, שפשוט אני גר ברחוב הזה, חקרתי את אלוהים, חקרת אלוהים הקטנה שלי, ואספתי את הגיבורות הללו, ואני בטוח שאם כל אחד עכשיו ילך ויחקור איפה שהוא גר, אפשר לעשות אותו מסלול בתל אביב, בהרצליה, לא יודע, קירת היבל, המפלצת, אפשר לעשות את זה בכל אחד, ונורא התרגשתי לראות שהנה עשו את זה ברובע המוסלמי, ודרך מי שתרם זה קרן ירושלים, לא יודע אם הם יתרמו לרובע המוסלמי וזה, אבל אני אנסה לקדם גם שם שיש שילוט, זה יכול להיות מדהים בעיניי, מסלול גיבורות ברובע המוסלמי, ובעיניי זה סוג של, אני בעד שכל אחד יחליט ליזום, לעשות משהו שהוא אוהב ופשוט ללכת, ברגע שהוא מצליח, כולם ילכו בעקבותיך ויתייסו על זה טרמפ, ואני חושב שהעמיתים זה דוגמה של יוזמה שבאה מלמטה, מהשטח ופורצת, ואני חושב ש... לא יודע, החלום שלי שתצאו מהסיור הזה, כולכם פה, כאילו, אני מעריץ פה את כולכם, העמיתים זה החבר'ה הכי קשוחים והכי חוקרים, הכי... תיקחו כל אחד את זה לשלו ותיצרו המון מסלולים כאלה, וזהו, תודה רבה לכם שבאתם בקור הירושלמי, תודה רבה, תודה לסבא עמית שארגן את זה, ותמשיך ככה. תודה רבה לכם. יישר כוח. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.